מה לא היה בחגיגה הזו לדמוקרטיה שהרכנו שקד והנדל? הבטחות לייחוד, מילים נגד קיצוניים חסרי שם, הצהרה כי הממשלה האחרונה הייתה בעצם ימנית ולא שמנו לב, ואפילו הסיבים האופטיים הוזכרו. הכל כדי לנסות ולהשיח את דעתנו מכך ששקד היא אשליה אופטית. ימין מחופש, ראש מפלגה שאיפת המורגנה. ההוכחה לכך היא לא משהו ששקד אמרה, אלא דווקא מה שנזהרה מלדבר עליו. חפשו בתוך הר המילים שפלטה שקד אל חלל האוויר כשעמדה אתמול מאחורי הפודיום במסיבת העיתונאים, ולא תמצאו, גם עם זכוכית מגדלת, התייחסות כלשהי למערכת המשפט, לצורך לתקן אותה, לחשיפות המטלטלות שסיפק השבוע סגן ראש מח"ש משה סעדה בריאיון לעמית סגל. ככל הנראה ברח לה לשקד. אחרי הכל מדובר בנושא שולי, לא קריטי, ואין ספק, אין סיבה שיעסיק את מי שרואה את עצמה מנהיגה במחנה הימין, וכיהנה עד לא מזמן כשרת המשפטים. אתם גם יכולים לחסוך לעצמכם את החיפוש ברשתות החברתיות, ברעיונות ובהתבטאויות האחרונות של שקד. לא יש שם מנדלבליט, לא רוני אלשיך וגם לא שי ניצן. הסיבה לכך פשוטה. איילת שקד מעולם לא הייתה שרת המשפטים. היא הייתה ועודנה שרת המשפטנים, מגינתם האולטימטיבית של החונטה המשפטית. היא ממשיכה להיות כזו עד היום. ספק אם יש לוביסט נמרץ יותר, נרפא יותר ומתרפס יותר עבור אנשי סלאח א-דין מהשרה איילת שקד. אם שואלים, היא לא ראתה, לא שמעה וגם לא ידעה. במציאות היא הייתה שותפה פעילה, שליחתם המסורה. ובאופן מעשי פקודתם של מפכ"ל שקרן, יועץ משפטי לממשלה שאחוז בגרונו, ופרקליט מדינה דורסני וחסר מעצורים, שכמו שאמר סעדה, האמת היא לא נר לרגליו. בבחירה בין המצביעים ובין שרידותה וחיבורה לאנשים הנכונים, שקד מזמן עשתה את הבחירה. את האמת אפשר להבין אותה. חסינות משפטית, ויתור על האידיאולוגיה וכניעה מוחלטת למשפטים, למשפטנים, שאותם כינה הנשיא ריבלין לשעבר כנופיה, היא קלה. מי רוצה להסתבך ולמצוא את עצמו מוזמן כך לפתע פתאום למסדרונות להב 433? לשקד יש שותף חדש ושם חדש למפלגה, אבל בפועל מדובר באותה גברת בשינוי אדרת. היא לא מייצגת את מי ששלח אותה לכנסת, אלא את מי שמבקש לפגוע להם בזכות הבחירה. היא לא נלחמה ולא מתכוונת להילחם בכנופיית שלטון החוק. איילת שקד היא ידה ארוכה של המערכת, הזרוע הפוליטית של ניצן, מנדלבליט, אלשיך ויתר החבורה. כשצריך לשתוק בשבילם, שותקים בפקודה. אין לה מה לומר. ותאמינו לי, היא לא שכחה. מערכת אכיפת החוק פשוט הבייס שלה, קבוצת הייחוש שלה. והיא תשליך את חייה הפוליטי מנגד אם יש צורך כדי לצאת להגנתה באופן יזום או אפילו בקריצה. אז תצביעו שקד, זה כדאי. בפתק אחד תכניסו לכנסת את המסייעת, המעודדת, הכי גדולה של מושחתי הפרקליטות, הייעוץ המשפטי לממשלה והמשטרה. וגם תוכלו לישון בשקט, שלא משנה מה הם יעשו, תמיד תהיה להם שומרת ראש צמודה.